שלום לכם, אני שמח להיות איתכם בדיבר העשירי של זוגיות שיח. זוגיות שיח היא זוגיות שיש בה ראשי תיבות של שביעות רצון, יציבות וחוסן. אנחנו כבר 10 הגענו לדיבר העשירי. הדיבר הזה, אני מכנה אותו הנאה, כיף ושמחה. כי אחרת, מה הטעם? אנחנו צריכים לזכור שבזוגיות ובמשפחתיות חייב להיות מרכיב של הנאה. הנאה אישית, הנאה הדדית, הנאה קבוצתית. חייב להיות באמת חוויה מתמדת שכיף לנו להיות ביחד. זהו תבלין שאין לו תחליף. זוגות מצליחים מעידים על יכולת להתמודד בהומור עם מצבים, לצחוק הרבה יחד, לדעת ליהנות יחד וליצור אווירה שמחה שתהיה כמו עוגן ומקום של מנוחה ושלווה בתוך מסע החיים. איזון והיזון חוזר בכל הקשור לקבלת השמחה בחיים כעיקרון העל. כשלמדתי את נושא הנישואין בצורה מסודרת באיגוד ינר, במסגרת מסלול של יועצי נישואין רבניים, לימד אותנו הפרופסור עמי שקד מושג מאוד מעניין. הוא קרא לו אווירה יומיומית חיובית, באנגלית PSO, Positive Sentiment Override. הוא דיבר על יחידות הפקדה ומשיכה זוגית ומשפחתית. בעצם על מה מדובר? מדובר שככל שאנחנו משקיעים בקשר ויוצרים הנאה בקשר, אלה הן נקראות יחידות הפקדה. אנחנו כאילו מפקידים בחשבון הזוגי הרגשי המשותף דברים חיוביים שאנחנו עושים אחד לשני. ככל שמתרבות יחידות ההפקדה, אנחנו יכולים לעמוד גם במשיכה. משיכה זה מצבי חירום, מצבי אתגר בתוך הזוגיות והמשפחתיות. אז ככל שיש לנו פלוס גדול יותר, ככל שיחידות ההפקדה הן עשירות ומלאות וממלאות את הזוגיות ואת המשפחתיות, כשיש משיכה בעקבות מצבי אתגר ומשבר, המשיכה היא לא משיכת יתר, אלא הכל בעצם מאוזן, חשבון ההכנסות וההוצאות הרגשי מאוזן, ואפשר להמשיך להתמודד כל הזמן עם עוד ועוד אתגרים בצורה מיטבית. אם כן, ההנאה, הכיף והשמחה זו בעצם עבודה יומיומית חיובית ליצירת אווירה משותפת של כיף. זהו הדיבר העשירי, ויש האומרים שהוא החשוב מכולם, על פי הדרכת רבותינו ברוח יצחק מצחק. כאשר אנחנו מדברים על יצירת אווירה של הנאה, כיף ושמחה, הייתי מאתגר אתכם, הצופים היקרים והאהובים, ליצור גם ניהול קונפליקטים שמח. זה נראה תרתי דסתרי. נראה שכאשר אנחנו מתווכחים, כאשר אנחנו נמצאים במצב של עימות, וכשאנחנו נמצאים במצב של קונפליקט, זה דבר שלא יכול להיות כיף. ומלמדים אותנו המומחים והחוקרים, שזה דבר שיכול להיות לפעמים הכי כיף בקשר. כי הוא בעצם מעמיד את הקשר ואת ההנאה והכיף שבקשר במבחן האולטימטיב ובמבחן הגבוה ביותר. אז איך מנהלים קונפליקט מתוך כיף? קודם כל, תגובתיות מושט. אנחנו בעצם לא מגיבים מהמותן, לא מגיבים באופן אימפולסיבי. כאשר מאתגר אותנו בן הזוג שלנו, אנחנו נמצאים איתו בעין משחק. סוג של משחק שאומר, אוקיי, הוא אמר משהו, איזושהי מכה מילולית, איזשהו התנגדות למשהו, איזשהו אתגר רציני, אז אנחנו עכשיו אומרים, המשחק הוא שאני לא מגיב מיד. אני חושב, אני בודק, אני שוקל, אני בעצם משהה את התגובה שלי. ואז אני מברר עם עצמי. אני מדבר עם הבן זוג שלי, מברר מה הוא באמת רוצה. אני מתרחק מחשיבה מקובעת. אם אני רואה שבן הזוג שלי כועס, זאת ההזדמנות שלי להיות במקום של הכלה, להיות במקום של הקשבה, להיות במקום של סובלנות. כי כעס הוא זעקה לכאב או לחסך, ככה אני רואה את זה. ואז אני מפתח גישה טיפולית כלפי בן הזוג ולא מוסרנית. אני לא מטיף לו מוסר, אני לא מעמיד אותו בפינה, אני לא משחק איתו משחק של אגו, אלא אני משחק איתו משחק של הומור ואפתיה בעת ויכוח. זאת אומרת, הפכתי את הקונפליקט במקום למלחמה, במקום למאבק, לסוג של משחק. היה מישהו מקסים שעדיין חי בקרבנו בשמחה ושיחיה חיים טובים וארוכים, קוראים לו דוד בן יוסף, שהגדיר
את המעברים שעכשיו אנחנו מדברים עליהם, משחק הצלילים, להגביר צלילים זורמים על פני צלילים אחורים או צורמים. זה בעצם סוג של משחק. אני מפעיל מנגנונים להפחתת מתחים. בני הזוג מעבירים על מידותיהם, לוקחים אחריות על הדיון שביניהם. אז בעצם הפכנו את הוויכוח, המריבה, האימות, הקונפליקט, למשחק מענג, מעניין, שבו כל אחד מבני הזוג יכול בעצם להביא למקסימום את היכולות שהוא פיתח להתמודדות מושהת במצבים מאתגרים. מה יכול להיות יותר כיפי מאשר להצליח בזה? אני מוסיף לזה את העניין החשוב מאוד, שבאמת למדנו אותו במסלול הבנייה של נישואין מיטביים, משהו מאוד מאוד עיקרי וחשוב בהקשר של הנאה, כיף ושמחה. זה מכונה הבעות חיבה ואינטימיות רגשית. הנושא של הבעת חיבה של בני הזוג זה לזה ובתוך המשפחה, זהו עמוד תווך מאוד מרכזי. ההיעדר של הבעות חיבה יוצר שרשרת אירועים זוגיים שליליים, יוצר תסכולים, כי זהו צורך קיומי חשוב מאוד שאיננו מתמלא בהיעדרו. כאשר אין הבעות חיבה, מתרבה כעס, מתרבה הטרוניה, נוצר ריחוק רגשי, נוצרת דחייה, כי זהו צורך ליבה שלרוב דווקא נשים מעידות עליו. כלומר, איש יקר, הרבה בהבעת חיבה כלפי אשתך. תביע חיבה כלפיה, כלפי האישיות שלה, כלפי העשייה שלה, כלפי ההתמודדות המוצלחת שלה, כלפי נפילות מסוימות שהצליחה לקום מהם. תרבה חיבה, גם את אישה יקרה, תרבי חיבה כלפי אישך, על היכולות שהוא מפתח, על ההכלה שהוא פיתח, על הסובלנות שהוא פיתח, על ההקשבה שהוא פיתח. תרבו חיבה זה לזו. פרופסור שהזכרנו אותו מקודם, בשיחות הקודמות שלנו, שהוא רבו ומורו של הפרופסור שממנו למדתי, הפרופסור שממנו למדתי קוראים לו פרופסור רמי שקד. הפרופסור ממנו הוא למד רבות, הוא פרופסור ג'ון מרדכי גוטמן. תלמיד חכם ירא שמיים, פסיכולוג, מתמטיקאי וחוקר ידוע ומפורסם, החוקר הכי ידוע בעולם של זוגיות, פיתח במסגרת הענה והכיף והשמחה שבזוגיות את נוסחת האחד לחמש. הנוסחה הזאת אומרת שאנחנו חייבים לעשות חמש מחוות חיוביות נפרדות על כל מכה מילולית שלילית. אמרת מילה לא במקום, מעכשיו מוטלת עליך חובה מינימלית להרבות מחוות חיוביות, הבעות חיבה וליצור אירועים חיוביים בזוגיות ביחס של 1 ל-5. מכה מילולית, 5 מחוות חיוביות. זוגות חזקים עושים יחס של 1 ל-20. על כל מכה מילולית שלילית, 20 הבעות ומחוות חיוביות נפרדות. פחות מ-1 ל-8 לא בריא, פחות מ-1 ל-5 זה כבר מסוכן לזוגיות. כי באמת ישנם מרכיבי סיכון ביחידת הנישואים, שהם תכונות אופי או דפוסי התנהגות באינטראקציה הזוגית שמסכנים את בריאות הנישואים. היעדר הבעות חיבה בתוך הזוגיות הוא אחד ממרכיבי הסיכון הגבוהים ביותר ביחידת הנישואים. ללא טיפול במרכיבי סיכון תחול הידרדרות בנישואים עד כדי הכחדה. אני אזכיר אותם בקצרה. יחידת מרכיב הסיכון הגבוה ביותר ליחידת הנישואין הוא ביקורת. בנוכחות גבוהה או בכלל, משקף חסך במבקר. הביקורת ניתנת להמרה. במקום לבקר, לבקש. מדברים על שינוי משפה של ביקורת לשפה של צרכים. תאמר מה אתה צריך. שפת צרכים ורגשות. ייחוס הסיבה לא פרסונלי. קרה משהו, אל תפגע באדם שעשה את משהו שלא מצא חן בעיניך, אלא תגיד בו פרקטית מה צריך כדי לתקן. ביזוי והשפלה הם גם כן מרכיבי סיכון מאוד חמורים ביחידת הנישואין, במיוחד ליד אחרים. יש להציף את הנושא הזה שאדם מרגיש שביזית אותו או השפלת אותו ולהכחיד את זה.
אין לזה אמרה. אין אמרה לביזוי והשפלה. פשוט צריכים להוציא את זה מתוך הניסויים באופן מוחלט. גם בריחה מדיון ללא התראה מראש או הפניית גב, תנועת יד מבטלת ומזלזלת, שתיקה עוינת, קירתום, כל אלה הם מרכיבי סיכון ביחידת הניסויים. התחלת שיח סוערת, הכרזת מלחמה כלשהי שבן זוג על הבן זוג השני, גם כן הם מרכיבי סיכון ביחידת הניסויים. התגוננות יתר ללא נטילת אחריות ועין רע, כל אלה הם בעצם מרכיבי סיכון ביחידת הניסויים. ועכשיו אנחנו חוזרים. כשאנחנו מסירים את מרכיבי הסיכון מיחידת הניסויים שלנו, אנחנו בעצם מכניסים לתוכה הרבה הנאה, כיף ושמחה, יוצאים ביחד לחוויות משותפות, יוצאים ביחד ומשתפים איך הרגשנו בתוך החוויה המשותפת, מעשירים את הזוגיות ואת המשפחתיות בטיולים, ביציאות משותפות לתרבות פנאי שמשמחת את כולנו. אז בואו נזכור, הנושא הזה של הנאה, כיף ושמחה, זהו נושא מאוד משמעותי. יש הטוענים שהוא המשמעותי מכולם. בגלל זה שמתי אותו כעשירי. לא בגלל שהוא האחרון, אחרון חביב, גם בגלל זה, אבל הוא אחרון, אחרון חשוב מאוד. לסיכום, הייתי מאוד מאוד מזמין את כולנו לאמץ את הרב שלום ארוש ואת הספרים שלו, גן השלום, הגנים, כהשראה וסמכות רוחנית לזוגיות ומשפחתיות שלהם. אשר על כן, יקבלו עליהם בני הזוג ללמוד יחד ולחוד את הספרים גן האמונה, גן השלום, שערב בתודה. אני מאוד ממליץ על התבלין המופלא הזה, שקוראים לו הרב שלום ארוש. האיש הזה הוא צדיק יסוד עולם, מדהים, שמסר את הנפש שלו על כל הנושא הזה של יצירת שלום בית. והוא עושה חיל גדול בכך. יש לו הצלחות מוכחות. ולכן אפשר לומר שהספרים שלו יכולים להיות ספרי הלימוד המשותף או האישי הבסיסיים לבניית זוגיות משותפת. אני רק אזכיר לסיכום את האלף בית של הרב ארוש וגם את הגימל קצת. האלף הראשון שהרב ארוש מגדיר כהצלחת זוגיות זה בעצם לשים את האישה בראש סדר עדיפויות. האישה היא במקום הראשון. זה האלף. האישה היא אלף אלף. האישה מאוד חשוב לה להרגיש שהיא במקום ראשון אצל האיש. אני אגלה לכם סוד, גם האיש רוצה להרגיש ככה. אבל לימדנו הרב ארוש, הרב שלום ארוש הצדיק, הוא לימד אותנו שעבור האישה זה קריטי. הצורך הנפשי של האישה להרגיש במקום ראשון אצל האיש הוא צורך אקוטי, מאוד משמעותי. ולכן הרב ארוש מגדיר את זה כאלף. הבית זה בעצם ביקורת. להוציא ביקורת לחלוטין מהזוגיות. כאשר שני המרכיבים האלה קיימים בתוך הזוגיות, האלף, את אשתי המלכה שלי, אתה אישי המלך שלי, ביקורת לא נמצאת בכלל בקשר, אז אנחנו כבר נמצאים בענה וכיף ושמחה מאוד גדולים בתוך הקשר. הדיבר העשירי הזה, אפשר להוסיף לו גם את הגימל של הרב ארוש, שהוא בעצם מגדיר אותו שהשותף השלישי, שהוא ריבונו של עולם בקשר, שבו תלויה כל הצלחת הנישואין, השותף השלישי בעצם הופך את האיש והאישה כמראה זה לזו. כשהאישה משקפת משהו לאיש, אל לאיש להיבהל. הוא צריך לדעת שזה לא היא, אלא זה הוא. הקדוש ברוך הוא משתקף דרך האישה, ולהפך. עבור האישה, הקדוש ברוך הוא משתקף דרך האיש. כאשר בני הזוג יודעים שכל אחד מהם מהווה מראה, של מסר אלוקי אחד לשני, ממילא זה מוריד את המתח בצורה מאוד משמעותית בקשר. מדובר על בעצם שותפות מלאה בין איש לאישה לבין השותף השלישי, שהוא החשוב מכולם, שהוא ריבונו של עולם. ולכן, כדי להגדיל את ההנאה, הכיף והשמחה בתוך הזוגיות, תרבו תפילה לקדוש ברוך הוא על שלום בית, תרבו תפילה אחד על השני, תרבו תפילה על הילדים שלכם, תרבות תפילה בהתבודדות שלכם עם אלוקים, על הילדים שלכם. ככל שתתפוס התפילה מקום מרכזי בזוגיות, ממילא גם ביקורת ושליליות פורחים מן הבית, בורחים מן הבית, ומה שנכנס זאת השכינה. אני מאחל לכולנו לקיים את עשרת הדיברות האלה יותר ויותר,
לאמץ אותם כדרך חיים, ולהכניס לתוך הבית שלהם אהבה, אחווה, שלום ורעות. תודה לכם, היה ממש כיף, הנאה ושמחה לעבור את המסע הזה יחד איתכם. תודה.